ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמה וירוויח. בפרשת השבוע למדנו ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו למאיש ועד בהמה. הילקוט שמעוני מביא שרבי ישעיה תלמידו של רבי חנינה בן דוסה היה מתענה 85 תעניות. על מה הוא מתענה כל כך הרבה? אמר, כלבים שכתוב בהם והכלבים עזי נפש לא ידעו סובעה, איך הם זוכים לומר שירה? בפרקי שירה כתוב שהם אומרים בואו נשתחווה ונכרע נברכה לפני אדוני עושנו. נענה אותו מלאך מן השמיים ואמר, שלחו לו מלאך מיוחד מן השמיים שיאמר לו, ישעיה, עד מתי אתה מתענה? גזרה היא מלפני הקדוש ברוך הוא, מיום שגילה סודו לחבקוק הנביא, לא גילה דבר זה לשום ברייה שבעולם. זאת אומרת, זה סוד כמוס, מאז שנתגלה הסוד הזה רק לחבקוק הנביא. אלא בשביל שאתה תלמידו של חכם גדול, לכן זקקו לי מן השמיים ושלחוני אליך לאמור, כלבים כתוב בהן ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. ולא עוד, אלא שזכו לעבד עורות מצואתן לכתוב בהן ספרי תורה, תפילין ומזוזות. זה מה שהוא ענה לו המלאך, ואמר לו, תדע לך שזו הסיבה למה זכו הכלבים שהם עזי פנים לומר בואו נשתחווה ונכרע לפני השם. תכף נבין מה היה קשה לו בעצם לרבי ישעיה, אבל הערה נפלאה יש לנו מתוך זה, שיש להבחין בין כמות לאיכות. מה פירוש? כולנו מתפללים וכולנו עושים מצוות, אבל חסידים הראשונים כתוב שהיו שוהים שעה אחת לפני התפילה, ושעה תפילה, ושעה לאחר התפילה. זאת אומרת, היו שוהים שעה אחת ומכוונים דעתם לתפילה. יכול להיות שגם היום נמצא אנשים שמתכוננים לתפילה שעה, אבל זה יהיה בכמות ולא באיכות. הכמות תהיה שעה, אבל האם זאת תהיה האיכות כמו שהחסידים הראשונים היו מתכוונים שעה לפני התפילה? זה לא יהיה אותו דבר. אותו דבר אנחנו יודעים שיש הרבה שקדנים. לדוגמה, סטייפלר זכר צדיק קדוש לברכה, ידוע שהוא אמר שבצעירותו הוא היה לומד 36 שעות רצוף, ולאחר מכן הוא היה נרדם מעייפות. אחר כך קם עוד 36 שעות רצוף. הוא אומר, זה היה בצעירותי. בזקנותי כבר לא היה לי כוחות, והייתי לומד 24 שעות רצוף. זה שקידה או לא שקידה? אבל הגמרא אומרת, משעה שמת בן עזאי, בטלו השקדנים. אז כבר בזמן התנאים, לפני 2000 שנה, כבר כתוב שבטלו השקדנים. זאת אומרת, זה לא נקרא שקידה כמו שהיה בזמן בן עזאי. אתם מבינים? הגאון מווילנה היה ישן 2 שעות ביממה, כל 6 שעות חצי שעה. ואם כתוב שבזמן בן עזאי כבר בטלו שקדנים, אז כבר אין שקידה כמו שהייתה בדורותם. גם אהבת התורה.
בטוח שיש בינינו כאלה שאוהבים תורה, אבל זה דומה לאהבת התורה שהיה בדורותם? מה היה בדורותם? האם יכול להיות שאם אדם לא הבין איזה משהו בהלכה, האם יכול להיות שהוא יתענה 85 יום בשביל להבין הלכה אחת? אנחנו לא מכירים דבר כזה בימינו, שמישהו יתענה בשביל להבין דבר אחד קטן 85 יום. מסופר על אחד המקובלים לפני 900 שנה, פחות קצת, מובא בספר סליחה מאחד מהראשונים, שאחד מהמקובלים רצה להבין פשט של רש"י. וכשהוא רצה להבין את הפשט של רש"י, והוא לא הבין, והתאמץ והתייגע והתפלל ולא הבין, הלך אצל קברו של רש"י ואמר שהוא מתענה והוא לא יזוז מכאן עד שרש"י יבוא ויגיד לו מה הפשט. אחרי מספר ימים שהוא התענה, יצאה אש מן הקבר ובטשה בו, ואמרה לו, אתה מטריח את רש"י שיסביר לך פשט? אתה חושב שאם אתה מתענה אז זה עושה רושם על מישהו? רש"י לפני שכתב את הפירוש שלו על התורה, התענה תרי"ג תעניות. חוץ מ7 שנים שהוא הסתובב בכל רחבי העולם לברר עם כל החכמים מה הביאור והפשט שיש אצלהם על כל פסוק ופסוק. והרשב"ם אמר שהוא נכדו, שפירוש כמו רש"י על הגמרא הוא גם יכול לכתוב, אבל פירוש כמו רש"י על התורה אי אפשר לכתוב, כי זה נכתב ברוח הקודש. אבל לתענות תרי"ג תעניות בשביל לכתוב פירוש, שמעתם דבר כזה? לתענות 85 תעניות בשביל להבין למה הכלבים שהם עזי פנים זכו לומר שירה בואו נשתחווה ונכרע לפני השם אלוקינו. מדהים איזה אהבת התורה בשביל להבין דבר אחד מן התורה. עכשיו נבאר מה הייתה התמיהה שלו, של ישעיה, תלמידו של רבי חנינא בן דוסה. לא לשכוח שהמלאך אמר לו, מכיוון שאתה תלמידו של תלמיד חכם, אז אני אומר לך, לא בזכותך ולא בזכות 85 תעניות שלך, שזה עניין גדול, אבל בזכות שאתה תלמיד של תלמיד חכם גדול, שקוראים לו רבי חנינא בן דוסה. אפשר להסביר את התמיהה, כלבים שכתוב בהם, והכלבים עזי פנים, איך יזכו לומר שירה בואו נשתחווה ונכרע? כלומר, העזות של הכלבים היא ההפך מבואו נשתחווה. בואו נשתחווה זה הכנעה. ואם הכלבים עזי פנים, אז מה פתאום הם שיגידו בואו נשתחווה? דבר נוסף, כלבים, כשהם שומעים צועקים, הם צועקים ונובחים יותר. כך טבעם. אם אתה עושה להם איזה קולות, הם עוד יותר נובחים. אז איך הכלבים האלה שהם עזי פנים, כתוב בהם לא יחרץ כלב לשונו. רואים שהם שינו את המידה שלהם והטבע שלהם במצרים. זה הסוד. אם הם הצליחו לשנות את הטבע שלהם אפילו פעם אחת, שהם לא נבחו, אז זה אומר שהם ראויים כבר להגיד את השירה בואו נשתחווה ונכרע נברכה לפני השם עושנו. הכנעה גמורה, לשנות את הטבע פעם אחת, מדהים, אפילו שהם עזי פנים. ולמה הכלבים